חג שמח לכולם, שלג כבד יורד החל משעות הבוקר כאן באתר החרמון, הפתעה גמורה שזה 22 שנה ומעלה לא ידענו כמותה. אנחנו עשינו את כל המאמצים לפתוח היום את האתר, אך סכנות בטיחותיות לא מאפשרות לנו, על כן התעזרו בסבלנות ותמשיכו להגיע בהמשך חול המועד וליהנות מהשלג הרך והצח שירד כאן. חג שמח לכולם.